אסור לאכול פירות וירקות שגידל יהודי בארץ ישראל לפני שמפרישים מהם חלק לכהן וללוי. בנוסף לכך, חייבים להפריש מהיבול עוד חלק שבשנים מסוימות צריכים לאכול אותו בירושלים בטהרה כשבית המקדש קיים, ובשנים אחרות נותנים אותו לעני. תשע"ד היא שנת מעשר עני. בית האוצר של מכון התורה והארץ מציע דרך קלה ומהודרת לקיום מצוות נתינת מעשר עני. בבית האוצר קיימת ועדה המונה שלושה רבנים, שהם גווי הצדקה של הכסף המגיע ממנויי הקרן לנתינת מעשר עני. הוועדה מתכנסת מעת לעת וקובעת כיצד ולאלו עניים יחולק הכסף לפי כללי ההלכה. השנה בית האוצר יחלק את הכסף גם לעמותת מקימי, המסייעת למשפחות שנקלעו למצוקה כלכלית. אדם רוצה להיות מנוי בקרן זו, מלווה לבית האוצר 40 שקלים, וחותם על חוזה הלוואה. תחשיב זה נקבע על פי הערכה, שזה השווי של פירות מעשר עני, שבעל גינה פרטית עשוי להפריש בשנה הקרובה. בחוזה הוא מתחייב לתת את פירות מעשר עני שיפריש במשך שנת מעשר עני רק לוועדת הצדקה של בית האוצר הנחשבת מבחינה הלכתית נציגת העניים. בשל התחייבות זאת, כשהוא מפריש טומאות ומעשרות ואומר שחלק מסוים מהפירות הוא מעשר עני, זוכים בהם העניים באמצעות ועדת הצדקה באופן מיידי, אף שהפירות נשארים אצלו. במקום להעביר את הפירות באופן פיזי לעניים, שוויה מקוזז בחוב ההלוואה כפי שסוכם בהסכם, והפירות נשארים אצל המפריש. השנה מקיימים מצוות מעשה עניים בהידור, ותורמים לשינוי חברתי.